במסכת מגילה דף ד' עמוד א' למדנו שמשה רבינו תיקן להם לישראל שילמדו את ההלכות של כל חג 30 יום לפני החג. הלכות פסח מרובים הם וצריך ללמוד אותם 30 יום לפני החג. ההלכות של סוכות, שואל המהרש"א, למה לא תיקן משה שילמדו את ההלכות של ראש השנה, של יום כיפור, גם כן לפני החג? אומר המהרש"א, מה יש בו בראש השנה וביום כיפור? מה צריך לעשות אז? איזה הלכות? צריך לעשות תשובה, ותשובה נוגעת לכל יום ויום, ולכן לא הגביל משה רבנו את העיסוק בתשובה, רק ל-30 יום קודם החג, אלא תשובה, שייכת בכל יום ויום, ולא רק חודש לפני ראש השנה ולפני יום כיפור.